שתי דקות על מדד המחירים לצרכן. הכירו את איתי. איתי מקבל מדי שבוע מעורב 50 שקלים. בכסף שהוא מקבל, הוא קונה בקפיטריה של בית הספר טוסט שעולה לו 10 שקלים. מכיוון שהוא אוהב טוסטים, איתי רוכש אחד בכל שבוע. בעקבות עלייה במחירי הגבינה הצהובה, החליט המוכר בקפיטריה להעלות את מחיר הטוסט ל-11 שקלים. איתי, שעדיין המשיך לקבל 50 שקלים מעורב, כבר לא יכול לקנות מספיק טוסטים לשבוע, ולכן נאלץ להביא כריך מהבית. הכסף שלו כבר לא הספיק לקניית טוסטים לכל השבוע כמו בעבר. כלומר, שערך הכסף שלו ירד. המקרה של איתי מציג לנו כי לכסף יש ערך שנמדד בכמה ואיזה מוצרים אפשר לרכוש איתו. אז איך נדע כמה הכסף שלנו שווה באמת? הכירו את מדד המחירים לצרכן. הכלי שבאמצעותו מדינת ישראל מגדירה את ערך הכסף שלה, וגם אתם. ממשלת ישראל הקימה גוף בשם הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, שחלק מפעילותו היא בחינת השינויים בערך הכסף של המדינה, המדד, זוכרים? מדי כמה זמן, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה בוחנת וקובעת מהם המוצרים שישראלים רוכשים באופן קבוע ומהו מחירם. בין המוצרים אפשר למצוא חלב, לחם וביגוד. גם מוצרים כמו שירותי סלולר, טיסות לחול ואפילו התקנה של מזגנים. בכל חודש בוחנת הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה האם מחיר המוצרים עלה או ירד. את התוצאה המשוקללת היא מפרסמת כנתון אחוזי הידוע בשם מדד המחירים לצרכן. אז אם אתם שומעים בחדשות שהמדד עלה ב-1.3%, הכוונה היא שסל המוצרים שרכשנו החודש התייקר בממוצע ב-1.3%. כלומר, שערך הכסף שלנו באותו חודש ירד. יכול לקנות פחות מוצרים עם אותו סכום כסף שרווחנו, ממש כמו במקרה של איתי והטוסטים. זוכרים? אלה היו שתי דקות על מדד המחירים לצרכן.